רבותיי, יש לנו באמת כמה נקודות חשובות לדבר. ברוך השם, אנחנו בזמן שבין הזמנים. זמן של בין הזמנים. לא שאין זמנים, אנחנו פשוט מרחיבים את הזמנים. אם עכשיו התפילה הייתה צריך להתפעל פה 7:30 כדי להיות 8:30, 9 בבית מדרש. לא אתה יכול להתפעל ב9, ב10:30, 11 בבית מדרש. פשוט כשאתה נותן לבן אדם לצאת מהזמן, הוא מתחיל להאריך את הזמן. מן המצר קראתי יא, ענני במחוויה. אתה משחרר את הבן אדם, פתאום הוא מחפש לחזור למסגרת. כשאתה נותן לו את המסגרת, הוא מחפש את החופש. ככה זה בן אדם, משהו לא מובן. אתה אומר לו, זה אסור רציף, הוא רוצה. עכשיו עשו מוזיקה, הוא לא רוצה לשמוע. הוא לא שומע עכשיו מוזיקה, אתה לא שומע מוזיקה. שומע, הוא לא שומע מוזיקה. רק אסור רציף. למה? אני חייב לשמוע. אין צריך הרב, אין משהו תיקון הכללי, אין. טבע של בן אדם, זה ככה שברא אותנו. שהאסורים לתושים בגלויות, זה הבעיה שלנו. דבר שאתה אומר לו, אסור רציף, למה אסור? מה יש שם? מה הבעיה? אלף דברים אמרת, 1000 פעמים אמרת על האדם המקום הזה, לא הסתכלת, לא עניין אותך. יצר הרע. זה קודם כל צריך לדעת את זה, ושם העבודה. שם עיקר העבודה, איך ודילגו עליי אהבה. ואתה מדלג על התאווה, ובשביל אתה מגלה אהבה. זה אהבה אמיתית. כי יש אהבה, יש אהבת הרוממות, ויש אהבה של יראה. אני יכול לאהוב את אשתי בגלל יראה, אני אראה ממנה, כי אני מפחד לשלם מזונות, כי אני מפחד עכשיו שהיא תיקח את הבית, כי אני מפחד, זה אהבה של יראה, לאהבה או ליראה את שמך, ויש אהבת הרוממות. מה אני כזה בן אדם אישה כזאת עם הלך השם קיבלתי? מה אני אסתכל על הסמרטוט הזאת, מסכנה? איך אני אחליף, ואיך החלפתי את ציך אומר, אשר תשוק ויתו לעפר דק, חלק אינו קם ממעל. אי אפשר להסביר את זה בכלל. זאת אומרת, זה יראת הרוממות, וזה יראת העונש. זה נקרא, יראת הרוממות ועובדי בעל התניא. לעבוד את השם, מדי פעם תעבוד אותו מפחד, לפניו נעבוד ביראה ופחד. יש יראה שהיא בלי פחד, ויש פחד שהוא בלי יראה, צריך את שתיהם ביחד. זה נקרא בתחילו ורחימו, אומר הזוהר. בתחילו זה באהבה, בפחד, ורחימו זה באהבה. זה הכנפיים שמעלה את המצווה ליראה. כל מצווה שהיא לא בתחילו ורחימו לא סלקה לילה, אומר הדבר. מצווה שהיא לא באה עם יראה ואהבה, היא לא עולה למעלה. יראה לובשים ומתבוששים, ולפני השם הם עולים. אבל אם אין לאדם יראה ואהבה, אז אין לו כלום. מפחיד, תראה מה זה. תחשוב שאדם צריך לדעת בכל דבר. אתה מניח תפילין, אני אוהב אותם. הרב, תראה איזה צמרמורת נהיה לי שאני מניח תפילין. זה אהבה, כל הכבוד. מחר לא יחד צמרמורת, לא תניח. אתה צריך להיות ירא. השם מחכה לתפילין שלך. זה לא מעניין אותו, מה עשית? כן הרגשת, לא הרגשת, זה לא מעניין אותי. תניח תפילין, קודם כל תניח. אחר כך תרץ כל התירוצים שבעולם. וזה קורה לכולנו. אני הרבה פעמים שומע שיעור, לא מעניין אותי, פרציב, אני אשמע. העיקר, תרגיל לשמוע. הוא אומר לך, לא מעניין. אני יודע מה הוא מדבר לו. אבל אני חייב להרגיל את עצמי לשבור את העניש. 5 דקות, 10 דקות, אחר כך אני נתק להבין משהו. אבל עכשיו התחלתי את השיעור הזה, השם נתן לי אותו לשמוע, אני אשמע. אבל הרב הזה, ברגע לא קשור שום דבר. זה טילים. תראה מה זה? בעולם, תראה מה זה. כולם בטיולים, במלונות, באוהלים, ואנחנו פה כאוהלים נטיו כגנות עלי נהר. שומעים פה על התורה, מה טוב אוהליך יעקב ושכנותיך ישראל. מדרשיית שלום לעם בנתיבות. טוב, בכל מקרה רבותיי, אז בואו ננסה להבין מה העבודה שלנו בדור הזה. כי באמת קשה. ממה אין אפשר? אני יוצא לרחוב, אתה שומר את העיניים, אז אתה נלחם בעיניים, או מפחד, או מיראה, לא משנה. שהרבה פעמים אני יודע, אני לא מסתכל, כי אני יודע, אני אשלם עוד. ויש פעמים אני לא מסתכל, מה לא כבוד, מה, אתה בן מלך, מה אתה מסתכל? זה לא שלך. זה עוד מעלה, יש מישהו אמר לי, חילוני אמר לי דבר, מה שאתה אמרת, הוא אומר לי, אם אני הולך לגעת במישהו אחר, אתה קודם כל מתגרש ועד לנו גם. אמרתי לו, למה? כשאתה יודע, אתה תפסיד את אשתך, כשאתה יודע איך להרגיע אותה, ותיקח אחד אחר, בחיים לא תחשוב. אין את האפליקציה הזאת, כי אני לא מתגרש בשביל, אתם בליטה. ניתן לי 4 ילדים לסבול, 3 ילדים לסבול. אבל זה, יש לו אינטרס. בטל אהבה, בטל דבר. בטל דבר, בטל אהבה, זה מסוכן. לכן אנחנו צריכים לעבוד את השם ביראה ואהבה. לא תמיד אני יכול לעבוד את השם.
שעכשיו אני רואה אותו בכל דבר, בכל פינה, אני יכול לאהוב אותו, בורא עולם ודקתי טובה. לא רוצה לצייר אותך, ביי, בורח. ויש פעמים, לא, בורא עולם, עכשיו עונש. לא רוצה, אני יודע שאני אשלם על זה, אני יודע שאם אני נהנה פה, אני סובל פה. אני שם גס, בורח. יש תקופות ככה, יש תקופות ככה, אין מה לעשות. אלו ואלו דברי אלוקים חיים. ואתה רואה את זה, כשחזרו מתאילנד, מה רע, פתאום אשתי התהפכה עליי, פתאום הילדה, פתאום, זה לא פתאום. זה פתאום שוטף 60, שוטף 90. יש את זה בעולם, שוטף 60, שוטף 90. יש כאלה שאומרים את זה מוקדם, יש כאלה בגיל 120. השם מרחם, למעלה, יותר קשה. שם התשלום הרבה יותר קשה. פה כל יום שאתה סובל, שמחנו כי מותי ניתנו, שנות ראינו רע. כל יום שאתה סובל פה זה שנים למעלה. כך כתוב בתהילים. שמחנו כי מותי ניתנו, שנות ראינו רע. כשאתה לומד מתי שקשה לך, זה טובה אחת בצער ממאה שלא בצער. זאת אומרת, זה לא משחק בכלל. אתה בא לשיעור תורה, ואתה תוכן את עצמך, ובא לי להתקלח, ובא לי לאכול, ובא לי... ועכשיו כל שנייה אתה מוריד את הבא שלך. אתה מוריד את האנוכי שלך, בשביל האנוכי, השם אלוקיך. אתה תחשוב איזה אהבה יש לך פה, איזה... זה אין פה הסבר בכלל. זה השם מתענג עליו ונהנה מזיו השכינה. בואו תראו את הילדים שלי. חדו בניי, דעסקים באורייתא דילין. זה לא דבר מסכם, מה, לבוא. היום בטלפון אתה רואה כל 7 תועבות בין. אין, איך אמר לי מישהו, כל העבירות של כל הדורות, מדור הפלגה עד דור המבול עד היום יש לך בטלפון בקליק אחד. הוא מביא לך את כל יצורי העולם באותו שנייה, באונליין. גם אתה לא רוצה, הוא מביא לך. רק אתה מדבר עם הטלפון, הוא כבר מעלה לך פרסומות שאתה רוצה. היום מפחיד כבר לדבר, הוא אומר לי. איך אמר לי מישהו. הרב דור הפלגה, מה זה... הם אמרו בוא נבנה מגדל, הם עבדו יותר עם שכל. נבנה מגדל, נמרוד בשם. נלחם איתו, נעשה מלחמה בשמיים. אבל זה דור הפלגה. אבל דור המבול בר מיניים, כי השחית כל בשר, הם עבדו רק על בשר, לא עבדו על שכל. הם ירדו בדרגה. הם היו שפלים שבשפלים, יענו הם בהמות לכל דבר. אפילו בהמה לא עושה מה שהם עושים. היום יש לך את הכל. תל אביב, יש לך כל יצורי עולם. אבל אני אומר, בכל מקרה, כי אין מה לעשות, לא, כי תבינו, חבר'ה, אנחנו בתוך גן עדן. אדם בא לשיעור תורה, זה מראה שהשם אוהב אותו. מראה לו שהשם יאיר השם פניו אליך. הוא נותן לך הארת פנים. מה, יש אנשים רוצים להגיע, הם לא יכולים. יש אנשים רוצים לפתוח ספר, הם לא מצליחים. לשמוע הרב, אני מפחד. הוא אכל כל כך הרבה דברים אסורים, ואל תקרא ולהתמתם בהם. מטמטם בם, נהיה מטומטם. מטומטם הבן אדם. הוא סובל והוא לא יודע למה, אתה יודע, טמטום זה. הוא מתוסכל כל החיים, הוא שותה כל היום לברוח במציאות. הוא לוקח סיגרת, הרב, אני חייב להעביר. מסכנים, מה הם יעשו? הוא לא יודע למה, אתה יודע, זה כיף זה רון. כשאדם סובל והוא לא יודע למה. באדם סובל והוא יודע למה, אתה יודע, זה כיף זה. באדם אחד עכשיו גילו את המחלה. הוא אומר לי, אני יודע, לפחות אני יודע למה אני סובל. אז שאלתי למה, הוא אומר, אני יודע שאני הולך גם לסבול, אני יודע, אבל לפחות אני יודע שפה ייגמר, אחרי 13 טיפולים, זה ייגמר, שנה אני הולך לסבול, אבל שקט בעזרת שם. אבל באדם שהוא סובל והוא לא יודע, והוא סובל והוא לא יודע, זה הכי קשה, בר מינן. וזה הדבר, רבותיי, שהכי קשה, התורה נותנת חיים לעושיה, חיים ללומדיה, אתה פתאום קבל כיוון בחיים, מה הדרך של השם? מה הדרך של השם? זהו נגמר. איך אמר לי מישהו, היה לו רחפן בים, אצל החוף החרדים, הרים אותו, לא רואים אותו, אני אומר, איך אתה מפחד? מלא, אני לא חצו חוזר אליי, עלה לי 6,500 שקל, מה חשבת? אתה לא רואה אותו בכלל, הוא מצלם לך, מראה לך נתיב ירוק, איך הוא חוזר, מאותו תנוחה איפה שורת אותו, הוא אומר. אמרת, תשמע, הוא לא בוגד במקם שלו, אנחנו עושים לשחרר אותנו מדי פעם, איפה אנחנו באים? מפחיד. אתה לא יפוטס. לא יפוטס, אתה אומר. ההוא האתיופי התחיל לפחד, אמרתי לו, זהו, נלחץ, עושה לי הרבה, תעשה לי סורי מצפון, הוא היה עם השלט, עלה לו 6,500. ואני אומר, נתת לי מוסר, לא חשבתי עליו, החזיר אותו עד המקום. אתה לא רואה אותו, אני אומר, חייך, חיפשנו אותו. הוא אומר לו, פה, מעלינו. אמרתי לו, איך? הוא אומר, הנה, אתה רואה, סימון מעלינו. אתה רואה את הנתיב הירוק. אבל אתה תלחץ, הוא יורד. אתה רואה הכל. מצלמים אותך, ככל שאתה עולה מלמעלה יותר, אתה רואה את כל אשקלון, מה זה, היינו בהלם. מולך, חביבי, אני ירד לים, אתה רואה את הגלים, אתה רואה את הגלשנים האלה, מאפים בתוך המים. אתה פתאום קולט שהכל בעולם הזה מסורטט, מצולם, מכוון, מדוד, אין סתם. מי מדד בשעולו מים? סיפר איזה אדמו"ר אחד שחת אדמו"ר מצאנז. הרב שניאור אשכנזי סיפר את זה שלנו. אז הוא סיפר שבאחד האדמו"רים יש לו תורם אחד בשם רב שמואל, שהוא מביא הרבה כסף לחצר. הוא בקיצר הספויסר של החצר. אתה יודע, כל אחד, כל איזה ראש שיבה, יש לו את הנשיא של העדה, הוא הנשיא, הוא התורם.
מביא את האכל, מביא את הטישים, מביא את הרבי צריך לצאת, הוא הכל, בקיצר, האשראי, דבר. תביא את האשראי, גייץ, דבר, לא מעניין. בדיוק, הוא הספויסר זה נקרא. בקיצר העניין, יום אחד, הספויסר הזה נכנס לרבי, התחיל להיות. הוא לא רבי, אני מרגיש שאני גאוותן שרוח. אני יודע שאני ליד הרב, אני אפס, נכון? כי הרב שמש, ואני הנה. מי רואה אותי? אז אני לא מתגאה על הרב. אני אשים את כל הכתב שלי על הרב, כי אני יודע שהרב זה האמת. אבל מול אחרים, מי שפה ירים עליי, יפתח את הפה, אני פותח לו את הראש. אני קורא אותו עם הלשון שלי חלקה, לשון חידודים. כולם פחדים מזה. אבל הרב, אני מרגיש שאני לא עובד את השם. נכון שאני נותן לך ואני מקבל מזה כבוד ואני מקבל מזה שכר בעולם הבא, אבל אם אני לא עובד על המידות שלי, מה זה אדון? איך אני עובד על המידות, כבוד הרב? תעזור לי, אני לא מבין. מה אני עושה? אמר לו הרב, אתה גאוותן. הוא אומר לו, אני מדבר איתך מה שאני מבקש ממך, בשתיים בלילה אתה קופץ פעם. אני אומר, מה אתה מדבר? אתה היחידי מה זה? שום דבר, לא מעניין אותך. אמר לו הרב, יודע צדיק נפש בהמתו, אני יודע מה הנפש הבהמית שלי. הרב יכול לשאול את זה משוגע, אני פתיל קטן, אני סופר טייק, עוד לא מדליק, הוא מתפוצץ. מה זה? הרב יודע מה אני עושה לאנשים במטבח, הרב יודע איך אני צועק עליהם, כאילו הם עבדים שלי. ואני מרגיש שאני לא עובד את השם. אבל השם נתן לי טיפה כסף, אז מה אני עושה להם פה זאת? אז מה קרה? בגלל שהשם זיכה אותי להיות, איך אומרים, תמכין דאורייתא, אז אני מוחק את כל השאלות בדרך לתורה. מה? אמר לו הרב, אני לא חושב ש... יצר הרע עושה לך ככה, הכל בסדר, אתה בסדר. אחרי שהוא יצא השיר הזה, קרא הרב לגבאי, כמו דוד, רב שמואל, הנדיב. ובטח הרב, אני מכיר אותו, מרגיש אותו, מעריך אותו, חבל על הזמן הרב. אמר לו הרב, בעלייה, כל שבת אתה נותן לו לעלות עלייה שישית. זו עלייה של המכובדים. ידוע גם תקן את היסוד. חשוב מאוד לקנות, כי זה עלייה שישית גם. שישית. לפי הספרדים? עלייה שישית, כן. לפי הספרדים. בקיצר לעניין, והשבת גם אשכנזים. אז אמרנו, השבת, אתה לא תעלה אותו שישי. אנחנו נראה לו, הוא רוצה לעבוד על הגאווה, אני אדאג לעשות לו ענווה. הוא לא יעלה שישי ותיתן לו לגלול את הספר. מה שנותנים לילדים הקטנים יותר אשכנזים, לגלול את הספר, תיתן לו, תזמין אותו לגלול את הספר, אנחנו נגמור אותו, לגלול אותו. אמרו לו, הרב, אתה בטוח? הרב זה בן אדם. אמרו לו, מה זה בטוח? אני עובד אצלך, אתה עובד אצלך, אני לא מבין איך זה עובד, אמרו לו, הרב. אני אמרתי לך להגיד לו, שאתה מעלה אותו שישי. לא שישי, אין. גולל ספר תורה, כלום. הרב יותר, אבל איזה פתיק קצר, הרב יותר, מה הוא יעשה? לא מעניין אותך, אתה תעשה מעניין. הוא הבין שהולך להיות חרבודר בשבת. זה במטבח טיפה לא הולך כמו שהוא רוצה, הוא שם את האנשים על השולחן, חותך בלי אדמה. מה עכשיו, בבית כנסת? אמר לו הגבאי, הרב, אני מפחד. אמר לו, לא, אני אמרתי לך, תעשה, אל תפחד. הוא הולך אליו עם השיר הזה, תשמע, אני מכין אותך נפשית, שלא לפדיחו בשבת. אתה יודע, אתה הספויסר הגדול, אני לא מדבר מילה, אבל הרבי אמר לי, להעלות אותך שישי במקום שישי, לגלות את הספר. אני לא יודע מה החשבון של הרב, אבל אני מתקן אותך. הוא אומר, אם הרב רוצה, מה הפירוש? הרב עושה לי פה מבחן, אני דיברתי איתו על הגאווה, עכשיו הרב מנסה אותי. קלטתי את הראש של הרב, אני אפתור את הבעיה. טוב. לא למחרת, שישי, בדרך כלל יעמוד, רב שמואל, בן, אצל אשכנזים לאבא, אצל ספרדים לאמא. טוב, בקיצר לעניין, לא קוראים לו. כולם מסתכלים, בוסידוס, מה הולך? איך לא קוראים לו? טוב, אין צעקות, הכל שקט, חוץ מאנשים שהם תחששים. מה קרה? מה הרבי כועס עליו? מה הרבי ראה? מה בן אדם שתורם את הכל? בוא'נה, ההיכל, הכל פה שלו, הרבי פה בהשאלה. מה הולך פה? בקיצר, פתאום, לא פחות ולא יותר, הגבאי יעמוד, רב שמואל, הנדיב, וזה, לגלול את הספר. וואו, הוא בטח מה הולך להיות פה, אנחנו מכירים, הוא אוכל את ההוא עם הספר תורה, בדיל ויעבור, מה זה? בשרי מהמנה. מגיע, מגלגל את הספר תורה, שם את החגורה, שם על הפקט, פה מה? קורא הרב, במוצאי שבת. קורא הרב שמואל, אתה אמרת לי שאתה גאוותן, תגיד לך, עשיתי לך השפלה הכי גרועה בעולם. כלום, לא ראיתי אפילו שנית האדום. כלום. הרמת, הגלילת ספר, לא גם הבאתי לך עלייה, הבאתי לך בשלט קטן מקבל.
נהיה לך נורמלי? מה, אתה רציני? אתה אומר שיש לך גאווה? אמרתי לך אין לך גאווה. אמר הרב, כבר הכינו אותי. אמרו לי שהרב אמר לי לעלות שישי, כבר ביום שישי. הכנתי את עצמי כמה שעות לפני, אבל כבר אני מוכן מראש, אז מה אני צריך להילחץ? אני יודע שאני הולך לעשות מבחן, אז כבר לא, אני עובר את המבחן כי אני יודע. אמרו לו, למה אתה לא מבין שבורא כבר הכין את הכל מראש ואתה רק השליח? למה אתה צועק על אנשים? למה אתה מבזר אותם? אם היית יודע שהכל זה בורא עולם מראש, אז לא היית בכלל מתגאה. היית מבין שהכל השם מסדר. רק מה הבעיה שלך? אז אתה לא מבין שהכל זה השם. אתה חושב שאתה מן דאמר. בגלל אתה מתגאה. איך הרב הסביר את זה בצורה יפה. הוא פשוט פשט לו את הצורה בצורה יפה, ואז ככה הוא קיבל את הדברים בצורה נכונה. זאת אומרת, התפקיד שלנו, והיה עקב תשמעו, לעקוב אחרי הדברים הקטנים שאנחנו עושים, ועד יהיה חשק לאנשים לשמוע לך. אם אתה מפרגן לי על דברים קטנים, יהיה לי כוח לשמוע לך על דברים גדולים. אבל אם אתה מחפש לראות אותי מלאך, לא רוצה להיות אצלך, אני מחפש לבן אדם. אני תמיד אומר לילדים שלי, אני לא רוצה שאתה תהיה כמוני, אני רוצה שתהיה מי שאתה. ועכשיו אני לא שאלו אותך למה אתה לא הרב הראלי, שאלו אותך למה אתה לא שמעון, למה אתה לא ישראל. לא שאלו אותך למה אתה לא אני, אתה לא אמור להיות כמוני. זה מעשה שלי וזה מעשה שלו. מה פתאום, ככל שאתה מנסה להידמות לאחרים, זה הכי מפחיד. אדם יעלה לשמיים, יגידו אתה רב חיים קניבסקי, לא רצינו אותך רב חיים קניבסקי, רצינו אותך להיות מי שאתה. וזה הכי מפחיד. אומר הרב, זה הגיהנום הכי גדול. בוא'נה, עבדת במשרד של מישהו אחר, מי ישלם לך את זה? ואז מפחיד. זה קורה לכולנו בלי כוונה, בלי כוונה, אתה יודע, הרבה פעמים אתה נכנס לדברים, אתה פתאום קולט וואו, אבל זה כבר מאוחר. עד שאדם קולט, בוא'נה, מה אני עושה פה? זה לא המקום שלי. זה הפחד הכי גדול. וזה היה עקב תשמעו. אם אתה רוצה שאנשים ישמעו לך, תעקוב אחרי הדברים הקטנים שהם עושים, תפרגן להם, ואז יהיה להם כוח לשמוע אותך. אבל מה קורה לנו בדרך כלל? אני רוצה שהוא יעשה מה שאני רוצה, לא שאתם משהו... היום הילדים עשו כמה דברים, סידרו את הבית, אבל לא כמו שרצינו. זאת אומרת, לא מגיע להם. אמרתי, את צודקת, אבל אני שואל אותך שאלה, הם עשו. אז לא מגיע להם לגמרי, אני לא יכול להגיד, כי הם עשו חלק. אבל להביא להם חצי, אני גם לא יכול להביא להם. אז בואי נעשה משהו אחר. תן להם הפתעה אחרת, לא את ההפתעה הזאת, כי לא מגיע להם. אבל בואו נראה שאנחנו לא מתנקמים בהם. שזה שכר ואונס. השתדלו. ואז הם קלטו, פתאום, אבל אם אני אעשה את זה, אתה יודע? כן, אין בעיה, אני מחכה לך. אין לנו עניין. פתאום, תעשיתו עניינים, הכל יסתדר. אמרתי, אבל אם הייתי מתחיל איתם, והיה עקב, אתה עוקב אחריי, אין לי בעיה, אבל תסתכל על הדברים הקטנים, תפרגן על הדברים הקטנים, אישה נקנית בפרוטו, תפרט לי, פרט נמק והסבר. אבל קורה לכולנו, אני אומר לך, אנחנו מסתכלים גם על עצמנו. התפללת? וואלה, הייתי יכול להתפלל. תעצור אותך, קודם כל תודה לשם שהתפללת. וואלה, הייתי יכול להתפלל. אתה טוב. היצר הרע, עכשיו אתה שמרת את העיניים. שמרתי ברוך השם 20 פעם, נפלתי פעם אחת, איזה זבל, למה אתה זבל? 20 פעם היית מלאך. פעם אחת הזכירו לך שאתה לא מלאך. תמשיך לקום, תנער לי מהעפר, קומי. נפלת, רצה לי על העפר, קום, תקדם הלאה. אבל מה קורה לאנשים? היצר הרע לא נותן להם להתפעל מהמעשים הקטנים. רק אם הבאתי איזה סכום גדול, אז אני גדול. אם לא, אצל השם, מאן דהיהו זהיר, יהיו רב, אומר הדואר. מאן דהיהו רב, יהיו זהיר. אצל השם, מי שגדול בעולם הזה, הוא קטן שם. ומי שקטן בעולם הזה, הוא גדול שם. תעקבו אחרי זה. כי בדרך כלל שבאדם שהוא מרגיש גדול בעולם הזה, אז הוא לא מנסה להתקדם. טוב, יש לי את החצר שלי, יש לי את הדף היומי שלי, יש לי את התלמידים שלי. אני אף פעם לא רוצה להישאר על התלמידים שלי. אני תמיד הולך לעוד מקום ולעוד מקום ולעוד מקום. תנוח, מה תנוח? בקבר אני אנוח. ברגע שאתה מפסיק לעלות, אתה מתחיל לרדת. אין פה משחק. אומר המכתב אליהו, אתה זורק מקל, כמה שתהיה הרבי יותר חזק, לזרוק אותך לגובה. אז 3 קומות, 4 קומות. אבל אחרי שיגמר כוח הרבי, אתה מתחיל לרדת. אין מה לעשות, זה דרכו של אוהלם. הרבי נותן לך שיחה, הוא מרים אותך, פינג! עכשיו בוא נראה אותך מתחיל ללחוץ על הרגליים ולא על הראש. בוא נראה אותך מתחיל לנסות להציל את עצמך. זה הכוח של התורה, כי התורה כולל את כל הטובות שלך. וזה והיה עקב תשמעו. אם אתה יודע לעקוב אחרי הדברים הטובים שלך, יהיה לך לשמוע עוד תורה,
ושמר השם לך את הברית ואת החסד ואת השבוע, שנשבע לאבותיך ואהבך וברכך וברך ובתך, את ההבטחות. למה אבל? מה, מדברים קטנים? כן. חיילים במלחמה, הם חייבים במים אחרונים, לא חייבים במים ראשונים. הדברים הקטנים האלה, אם את זה אתה לא תעשה, זה יותר מקטרג עליך. אתה חייב במים אחרונים. זה 2 שניות. תראה לשם שאתה סופר את זה. תראה לו שבתוך השטח אתה לא במתח, אתה איתו. כי איתך השם השייך שגם. מים ראשונים. עכשיו תתחיל לשפור, תתחיל... אין לי בעיה, אני יכול לוותר לך. אני יכול להבין אותך, כי מה המטרה? אתה תוכל, תזכור את השם. אין לך ברירה. אבל מים אחרונים, שנייה אחת, אתה לא... אומר דוד המלך בתהילים, למה יראה בימי רעה? עוון עקבה יסובני. שבא עליי רעה, אני בודק למה השם מביא לי רעה. עוון עקבה יסובני. המצוות שאני דורך בעקביי, הם גורמים לי לרעות. כי השם אומר, בוא נאמר, אני כזה, גם את הדבר הקטן אתה לא יכול לעשות. לך לתפילה, לא הספקת בציבור, לך תרביץ קדיש. הפסדת יום אחד, לך תרוויח קדושה. אתה כבר פה משלים לך 2 דקות, תשלים פה ברכות, תשלים פה. תראה להשם שאתה חביבין המצוות. ראה כמה חביבין המצוות לפני השם. אני ככה אני עושה, אז ערבית אחד יום אחד נרדמתי? היצר התחרט נראה לי שהפיל אותי פעם אחת ערבית. הרבצתי ברכו פה, הלכתי למניין שם, הרבצתי קדישים פה, הרבצתי שם. וזה מסוגל, נתתי לו כל אחד, תראה מה הכניס לי. הוא קולט, אני עסוק עכשיו בלעשות. לא בסור מרע, בלעשה טוב. זה המלחמה של הדור היום. זה הקושי שלנו היום בדור הזה, לא להתעסק בדברים האלה. אתה יודע, הייתי עם הילדים באג וכיף. אחד התלמידים שיהיה בריקה, היה לי כרטיסים, אפשר לשמוע אותו. נכנסתי לשם, ועכשיו לא ידעתי מה זה. שם זה טרמפולינות על המים, משהו רציני. עכשיו אני בלי עין הרע, בעל בשר, אתה יודע, אני לא רגיל בכושר. הילדים שלי, זה לטפס, נהיו קופים, נופלים למים. אתה עם הצופים, אתה לא צופר. עכשיו אני מפחד ליפול, כי אני לא יודע. אני לא יודע לשחות, אני יודע, עם בריכה שלא זז, אני אין בעיה. אבל דבר שזז, יש לי פחד. אין לי. אז אני מנסה לעלות, ואני מתעייף, נשפחתי, חזרתי אחרי חצי שעה, היה להם שעה. חזרנו, אמרתי לו, שימו, זהו, מספיק לך שעה. אמר לי, אבא, תאמין. עכשיו, נרדמנו מ-10 עד 2 לא זוז במיטה. אמרתי, תבין ממה זה? היצר הרע נותן לך את ההנאה בשנייה אחת, אחר כך אתה שלום 4 שעות לא זזנו במיטה. לא רעבים, אמרתי, כלום, אין לי מי לדבר, 2 לא זזו. אני תואר צוות, התחלתי ללמוד, אז צריך הכל, אבל... וכולם. מה זה? מה לימדת אותי, אבל? אבא שלי אמר לי דבר, שיש לך אוויר רוחני, אתה עולה עליו, אתה לא טובע. שאין לך אוויר, כל דבר קטן מוריד אותך. באמצעות ים. הייתי היום אצל פרשון, לימד אותי מוסר. אומר לי, הרב, נסעתי עם אופנוע ים, באשקלון, באתי לרדת שם במרינה, שיפוצים, כנראה לא, עד שנכנסים, עד שנכנסים. אומר לי, אם האופנוע, הכנסת אותו לים, ואתה לא שוטף אותו, המלח אוכל את כל המערכת, עושה נזקים מאוד גדולים. הוא יכול לגמור ממש סכומים 7-8 אלף נזק. חייב לשטוף את המים מלוכים. אמרתי, הבנתי, אם אתה נכנס למים, לעץ הרע, למים המלוכים, אתה חייב לשפוך מיד מים של תורה, כדי שינקו את המים המלוכים. עשה אדם חבילות של עבירות, תעשה כנגדם חבילות של מצוות. אל תתעסק עכשיו, קודם כל, תתחיל לאזן. קודם כל שיהיה, איך אומרים? נכון. ואז ברגע שאתה נוסע נכון, אתה כבר יודע לאן אתה רוצה, מה שאתה לא רוצה. אבל אם חס וחלילה, אתה לא מאזן את עצמך, נראה נוסע לי, אתה... כל דבר מחבר לתורה, הוא היה מבסוט שם. הוא עשה מדבקה לאיזה מישהו לעצב לו את הגלגלים. אז שמים משקולות בתוך מדבקים את... אמרתי לו, כזה קרמים קטנים. הוא אומר לי, אבל זה תופס את כל הצמיג שלא ייגמר באיזון של האוטו. אמרתי לו, תבין, כמה גרמים אתה משתנה בעבודת השם. אתה כבר מקבל איזון לחיים. אתה כבר לא צריך שום דבר. כמה גרמים, טוב, היה עקב תשתור. תעקוב אחרי הדברים הקטנים האלה. קריאת שמע על המיטה, איזה פרק תהילים על עם ישראל. מה שאתה יכול, תיקון הכללי, אתה יכול להרביץ תפילה על עם ישראל. מה חסר? עם ישראל סובלים. תבין, רבותיי, באמת, כמה ניסים השם עושה איתה. אנחנו לא מתבוננים, והתבוננו חסד, אין לנו זמן להתבונן. זה הנקודה, דוד המלך אומר, למה יראה במרעה? מה פורע ממנו, מה השם תובע אותנו? לא למה אני לא למדתי את כל הש"ס. 4-5 דקות האלה, למה הרבצת את זה הלכה? יש לך פלאפון גם ככה, אתה יכול לראות כל 7 תואבות במצרים.